רועד, אל תשכח לקנות לי ופלות. אני אראה לו מה זה ופלים. רועד, תגיד לי חלון. עזוב אותי. תשמע, קוט. מה? שים חגורה. סבבה? בסדר, סע. חלאס, קוט, שים לך חגורה, נו. אל תגיד לי חלאס! מה קרה? אל תגיד לי חלאס! עזוב אותי, סע! למאלף! סע, אני מפקד. סע, ימינה. שים לי גלגלצ בבקשה. ימינה. שים גלגלצ רגע. עזוב אותי! מה אתה עושה, נו? מה אתה עזוב אותי. דפוק, רויט? קוט, תקשיב, מה? כמה זמן ביקש פריחיות? מי? יש שם פריחיות. מי זה? כמה מי? זמן? כמה זמן? מה ביקש? פריחיות, פריחיות. אין מוכן. אמה. עד מתי? מה ביקש? פריחיות, פריחיות. מי? זה? דן נטרן? כן, כן, זה. קוט. מה? תביא קולה. צריך רשום קולה להביא. מי? קולה, תביא קולה, פשוט, רק תביא קולה. בסדר? מה הבאת? זירו! לא, קולה רגילה, קולה. זה חדש, זירו. זירו, חדש. בסדר? טוב, תקשיב, תביא שם את ה-7-up, תביא 7-up. מה? 7-up. מי? זה? 7-up. זה? כן. סמק. זה? זירו? זירו. מה זירו? לא זירו. קולה רגילה. זירו. קרא למי שעשה קניות. כמה זמן. תהיה חצוף!
בטי? לא לעצבן אותך, אבל אתה חלאס. תפסיק לב. כמה זמן? שנה, מה זה? מה הבאת? תגיד תודה. אמרתי לך מנגו אננס אבל, נו. נו, מה הבאתי? הבאת לי אפרסק. קח, לא נו, רוצה. בסדר. מה זה אשראי הזה? מה קשור? מה זה, הבאת לי תעזוב אותי כבר, תעזוב אותי! תעזוב אותי! תעזוב אותי כבר! אל תגיד לי חלאס! תעזוב אותי! תלך מפה! תעזוב אותי! קח את זה! ביקשתי באפל, קח את זה! תעזוב אותי! קח את זה! תעזוב אותי! איזה בלגן, בואנה, תראה מה זה? מה זה? מה? יואו, בואנה, מה זה? עזוב אותי! אתם לא רציניים, מה? תגיד תודה! איפה הסדר? איפה הסדר? קצת ארגון. מה? שמה בשקית! שקית, עזוב אותי כבר! יאללה, עזבו, בוא. עזוב, עזוב, וואלה. איך? לא מתאים. סבתא. כדור פה, כדור. מה? כדור. כדור, אמרת שם. מה זה? למה שאנחנו נשחור למטה? איך אתה נראה? מה? לא היה משהו נשק. אתה יודע מי יש פה? תראה משהו פה. מי יש פה מחסנית פה? לא נגיד. גיד! אוקיי, אז מה? אתה מבין? מה שאומר פה? אוקיי. I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down. Ambitions